חיילים יקרים ואהובים, ברכת השם עליכם באשר אתם שם בקור ובכפור. פרשה שלנו, פרשת יתרו, מתבארים בכמה בכמה היבטים יחס ישראל והאומות, יחס ישראל והגויים. עצם המפגש של משה עם יתרו חותנו מבטא את הדבר הזה, שזה הבדלי ניואנסים ביניהם, איך להסתכל ולהתבונן על זה שהעם עומד על משה מבוקר ועד ערב. כשבתשובת משה מדגיש הרמב"ן מדוע הוא צריך לעמוד מול העם, מתבררים יחס ענייני תפילה שהוא מתפלל על ישראל, ענייני אפילו השבת אבדה שהוא משיב לישראל, שזה דבר ייחודי בקשר בין המנהיג לעמו דווקא בעם ישראל, הקשר החי לקדוש ברוך הוא, שזה נקודה שהאומות לא תמיד יכולים להבין אותה. זה בית אחד של יחס ישראל והאומות. בית שני, פסוק מפורסם מאוד, ויתם לסגולה. רש"י מדגיש ויתם לסגולה את הבלעדיות, את הלבדיות של ישראל, הנבדלות של ישראל מהאומות. הספורנו לעומתו מדגיש סגולה בתור כתר והנהגה לכלל האומות, דווקא את החיבור של ישראל לאומות, וזה לא סותר, זה וזה משלים זה את זה, כי דווקא היות ישראל נבדלים, דווקא זה נבדלים בצורה איכותית מהותית, דווקא הדבר הזה הוא זה שמקנה להם את יכולת ההנהגה והחיבור לאומות. בפרשת העקדה אנחנו, התורה אומרת, ונשתחווה ונשובה עליכם, נשתחווה ונשובה עליכם, מבאר מרן הרב זצ"ל, אנחנו נשתחווה, אנחנו שבו לכם פה עם החמור, אנחנו, אתם לא יכולים להמשיך איתנו, אבל כי אנחנו נבדלים, אנחנו אחרים, אנחנו במעלה אחרת, במציאות אחרת, אבל מצד שני נשובה עליכם, נרומם אתכם. כל המגמה שלנו זה להיות כלב באיברים. אני רוצה רק לגעת בשבריר שנייה, בשבריר נקודה. אתה נפגש לפעמים עם נהג דרוזי, כל כך סימפטי, כל כך נחמד, הרבה יותר נעים לך לשוחח איתו מאשר עם חבר מהמחלקה או מהפלוגה. איך אפשר להבין כזה דבר? איפה? צריך להבין שסגולת ישראל, הנקודה בסגולת ישראל היא הנקודה האיכותית המבדילה בין ישראל לעמים, בכלל לא הסימפתיה השבטית, המשפחתית, הקשר הפשוט, האנושי הפשוט. שם יכול להיות שבהחלט גוי יותר נחמד מישראל. סגולת ישראל נמצאת בסתר הנשמה, בעומק הנשמה, בקשר עם האלוקי של כל נשמה ונשמה של ישראל, לאבינו שבשמיים. שבת שלום.